הייתה מורה אחת שנכנסה לכיתה, והכיתה הייתה כיתה מופרעת, והיא מורה למתמטיקה, וזה לא מקצוע שהילדים כל כך אהבו. והיא ניסתה להשליט סדר, וזה היה מאוד מאוד קשה, אבל היא החליטה לעשות איזה משחק חברה קטן. היא נתנה דף עם שמות של כל ילדי הכיתה לכל אחד. כל אחד קיבל דף עם השמות של כל ילדי הכיתה. וביקשה מכל ילד לרשום כמה מילים טובות, תכונות טובות, שיש לכל אחד מהילדים. מתחילת השיעור, עד סוף השיעור, זה מה שתעשו. כל ילד עובר שם-שם ונותן מילים טובות, תכונות טובות, יכולות, כישרונות שהוא ראה בחבר. כולם רשמו את הדפים, שמחו שלא לומדים מתמטיקה, ואפשר לכתוב כל מיני דברים טובים על הדף. הנה, הצלחנו להעביר את השיעור, מסרו את הדפים למורה, והמורה עבדה לילה שלם, ופשוט העתיקה כל שם, היא לקחה אותו, ובדף מיוחד לשם הזה היא רשמה את כל הדברים הטובים שאמרו על אותו תלמיד. כל 25 התלמידים, מה שהם כתבו על אותו אחד, היא רשמה על דף. ועבדה ככה ונתנה למחרת לכל ילד דף עם כל הדברים הטובים שכל הכיתה כתבה עליו. פעם ראשונה בשנה הזו היה דממה מוחלטת בכיתה. כל אחד קורא את הדף, והיא שומעת שריקות ולחישות. מה? ככה חושבים עליי? זה באמת אני? אלו הדברים הטובים? ופתאום היה איזו אווירה רצינית, עמוקה יותר. ובתור ילדים הם קיפלו את זה בחזרה, שמו את זה בתיק וצחקקו ונגמר. נגמרה לה השנה. המורה אמרה, טוב, עשינו איזו פעולה קטנה, נחמדה, טובה, עוד פעילות. הגישו תעודות וכל אחד המשיך במסלול חייו. הילדים גדלו. ושנים מאוחר יותר, היא מקבלת הודעה שאחד התלמידים, כבר היה בגיל 25, לא עלינו, נהרג בתאונת דרכים. ביקשו ממנה לבוא לנחם. היא הייתה מורה בבית הספר, היא שמעה, היא אמרה, נבוא לנחם. היא הלכה בלוויה, ואחד הדודים בא ואומר לה, זו את המורה למתמטיקה מכיתה ו'? אומרת לו, כן, זה אני. הוא דיבר הרבה עלייך. הוא היה מספר עלייך הרבה. עליי? לימדתי אותו בכיתה ו', עליי הוא דיבר? ופתאום הגיעו תלמידים מהכיתה ואמרו לה, המורה, אנחנו זוכרים אותך, זוכרים אותך לטובה. והגיע לנחם את ההורים אחרי הלוויה, וכשהיא התיישבה, האמא ביקשה ממנה, תחכי כמה רגעים, אני רוצה להביא לך משהו. היא חזרה עם פתק קטן, ישן, מקופה לארבע, ואומרת לה, זה מה שמצאנו בארנק של הילד. היא פתחה את הדף ומיד זיהתה. זה הדף שהיא נתנה בכיתה ו' עם כל המילים הטובות. מה, הוא היה סוחב את זה לכל מקום איתו ביחד. זה היה חשוב לו. והחברים שלו מסביב התחילו לספר גם הם. אני שמתי את זה באלבום החתונה שלי. אני שמרתי את זה ביחד עם הכתובה. שמרנו את זה בארון. שמרנו על הדפים האלה. הדף הזה נתן לנו משהו מאוד ייחודי. ואז היא פרצה בבכי ואמרה, כמה מילה טובה. היא יכולה ללוות אדם למשך שנים. היא יכולה לגלות לו כמה גדול הוא, כמה מיוחד הוא. וכמה אנחנו מפספסים את ההזדמנות שהיא ממש בחינם. הדברים החשובים ביותר בחיים הם חינם. האוויר לנשימה הוא חינם. המילה הטובה לא עולה לנו שום דבר. רק קצת מודעות והבנה של האחריות הגדולה שיש לנו לומר מילה טובה על אדם אחר. ולכן, לשון הרע, פוגעת גם במי שאומר, גם במי ששומע, אבל גם במי שדיברו עליו. כי כשמדברים רע על אדם, זה פוגע בו. זה מוציא את הכוחות הלא טובים שיש בו מהאלם אל הגילוי. זה היה נסתר. זה היה נעלם. אבל מישהו בדיבור הלא חיובי הוציא את זה החוצה. ועכשיו האדם חי עם כוחות הרבה יותר מוחשיים, הרבה יותר דומיננטיים בחיים שלו, והכוחות האלה הם לא כוחות טובים. ולכן זה פוגע, כי זה כוח הדיבור. הדיבור יוצר עולמות, והבחירה נתונה בידיים שלנו, איזה עולם אנחנו הולכים ליצור עם הדיבור שלנו. עולם שמפרגן, שתומך, שמוליד אנשים בחזרה, שמגלה בהם את הגדלות שיש להם, את היכולת המופלאה שתמונה בהם, או שאנחנו מספרים לאנשים כמה הם לא טובים, כמה הם לא מוצלחים, רק כדי להרגיש שאנחנו יותר טובים. אהבת ישראל זה לגלות לאדם כמה הוא גדול, ואדם גדול באמת זה אותו אחד שיודע לגלות לאחרים כמה הם גדולים. ככל שאדם גדול,
ומלמד אחרים להיות גדולים. ככל שאדם קטן יותר, הוא מחפש למצוא את החסרונות שיש באדם האחר. הבשורה היא שאם נתמקד לומר מילים טובות על אדם, אם נתמקד בלמצוא את היכולת, את הפוטנציאל, את העוצמה שקיימים באדם האחר, אנחנו גם הופכים להיות גדולים. כשאתה מגדיל אדם אחר, אתה גדל איתו ביחד. זה כוחה של מילה.